וואו! לא, זה... שמעת את הפיצות הזה? זה שהוא קרוב זה לא טוב. הופה! זה משהו גדול. ברוכים הבאים לעוד סרטון בערוץ. אחרי תקופה ממש ארוכה שלא היה סרטון, עכשיו אנחנו בסיישל, החלטתי לצלם, לשתף, לכן זה סרטון יפה, נוציא אותו אליכם. אנחנו פה למשך שבוע, אני נמצא עם מיקי, למי שמכיר. אנחנו נהיה בשלושה איים מרכזיים. אנחנו נהיה במה, אנחנו נהיה בלדיג ואנחנו נהיה בברלין. ויש שלושת האיים המרכזיים פה. אנחנו נתחיל בלדיג. הרבה אקשן הולך להיות. קחו לכם איזה שעה ככה פנויה, תשבו, צפו בסרטון, תהנו, יהיה ממש טוב. תראו את המקומות היפים האלה מאחורי ג'ונגל. שימו לב, כל ג'ונגלים ויערות מסביב. ואתה יורד ללב הים. הדגה פה היא מטורפת. בכל מקום, בכל פינה, בכל שעה גם. אנחנו החלטנו לבוא לפה עם 3 סטים עיקריים. מיקי עם מקל של סינטיק 1040, אני עם מקל של זנק 1050 ועוד מקל של ארט 10 עד 120 עם שימאנו טווין פאוור 8000, זה בשביל הדגים הגדולים. קרה לנו מקרה והמקל של הארט נשבר, אני צריך להסתפק בג'ו בייקר 10 עד 50 עם חוט 2P, מקל חזק, אמור להתמודד יפה גם עם דגים גדולים. התוואי קרקע פה מאוד מאוד קשה, אז צריך לתמרן ומאמין שיהיה בסדר. טוב, אז תהנו מהסרטון. טוב, הגענו נראה לי ליעד. וואי, מה שהולך פה. בואו נעלה לשביל. יש לנו עוד 5 דקות הליכה. בורי. כן, אבל הקודמים היותר קטנים לא יהיו. אתה חושב? איזה פני? לא נתמם בתוכם. רוגש. איזה מקום נחמד. רק להיות פחות. הנה, אתה רואה, זה האחריות שלו, זה למצוא את כל האופנוע. בורד. נראה לי אנחנו עכשיו במרכז. ופה בערב צריך לבוא לאכול, לא? עם צעדות, וזה, הנה, מסעדת דגים, נבוא נעשה לנו. כן. יש עוד משהו? מים, רק מים. רק מים, 2, מצליק או 4?
תביא 2, אנחנו, אתה יודע, סחוב את זה וכל זה. מקום, תראה איזה עומק. רוצה לחתוך מפה? לא, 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 אפשר לעשות לה נראה. בוא נראה. לא? לא ליפול, אה? לא לעניין. בואו ככה. נרד לשם. למה? אם אתה עולה לסלע הזה סבבה. איך תעלה עליו? הוא לא יכול להסתכל. אני אנסה. כן. אני זורק כאילו ככה. כן, כן, בוא. פה. כי שם אתה לא יכול לזרוק לתוך סלע, אתה מבין? ככה, אני עכשיו אבדוק, מה? נראה שכן. אפשר לרדת, אבל אני לא יודע אם נוכל לעלות חזרה. למרות שזה רדוד. אפשר. בואי נעזור לך לרדת. אם הים לא יעלה עוד. לאן יעלה בדיוק? טוב, את זה צריך לראות איך מדפסים. יש משם מעבר יותר טוב? לראות מה איתך. תראה איזה עומק, שים ג'יג. תן לו לרדת עד מחר הוא יורד. תוסיף סוכר. Opa!
ברקודה פה נותנת פייט כמו טרחון 4 קילו אצלנו. הופה! הן דופקות פצצות, מה? נו! בירידה לקחה אותו. לקחה אותו בירידה. והיא בגלגול היא נותנת פצצה, אחרי זה אני עוזב, לוקחת אותו. כמו שברקודה אוהבת. יאללה, נכנס סקשן, תכף ייכנסו יותר גדולים, אם זה לפי הסדר. ראית את זה? וואו! כמה טרבלים ביחד, מיקי! וואו! דג חזק! שוב! תקר אותו! גבלו! ליד הסלע לקח אותו, ממש! כמו פעם קודמת! לא, הנה, נוציא אותו! כן! זריקה דג אחר. עוד ברקודה. כן, עוד שמנה. החלטנו לקחת כמה דגים למקומיים. יש קצת ביקוש פה יש פה ביקוש באי. קצת חבר'ה שאנחנו מכירים, רצו קצת דגים, אז החלטנו לקחת חלק מהדגים. הרבה כמובן החזרנו, ברקו, אקשן בלי הפסקה. ברקודה מהבטן. מהבטן. או, כריש אחי. כריש? נראה לי כריש. כן, כריש קטן. כריש. כריש קטן, תראה, אחי. נכון.
בייבי שרק. בוא ננסה, תשב אותו. עם הגל, עם הגל. לקחת. נזיק כזה רע. איזה ראש, יאללה. כן? כן. דופק, דופק. תראה את המקל. בטח, זה טרוולי מפלצתי. כנראה. מה נראה לך עוד יכול להיות? וואו. זה ראש ראש. כן, מרגיש שעוד לא התחיל בכלל להשתמש בכוח שלו. נכנס לסלע. כן. לא החזיק מעמד לא יודע אפילו מה. סוף לידר הוא עבד. תראה, נחתך על הסלע, הכל פה סלע מקדימה. כנראה עבד, למה השוף לידר הוא ממש חזק יחסית. כן, עבד. היה דג, עבד. וואי וואי. מיקי נעול על משהו חייתי. רואה אותו? לא. אני רואה אותו. עושה לו סיבוב, כן, שם. עם הפנה? כן. קרוב? קרוב? אל תעשה כלום, אל תעשה כלום. אני פה. רק תדע שלא יעוף עליי. וואו, איזה גודל. וואו, תקשיב, זרקתי, החוט ממשיך לצאת, ממשיך לא מפסיק, לא הבנתי, יש דג. לקח אותו בנפילה, נראה לי להקה של מקרלים, כי זה משהו קטן. לא, זה לא משהו קטן. כן? פתאום הוא מתחיל לרוץ. וואו, וואו. גם אתה נעול? לא, הסתכל לו. אבל היה נראה כמו מקרל, משהו קטן. וואו, מיקי, תראה איזה ראש. לא יאמן. המקום פה משוגע. חייב לסובב לו את הראש, חייב. אם אני לא מסובב לו את הראש זה ילך. הוא הלך לשם. וואו, איזה נגיחות. משהו, מיקי. וואו, איזה נגיחות, יאווה לי. אתה רואה אותו? תראה. מה זה? קריש. עוד פעם קריש? כן. השתחרר? כן, השתחרר. מזל. יאללה. שעה 5 בבוקר.
אנחנו יוצאים לסשן של זריחה. על האופניים, כמובן. עם הקפה ביד. אנחנו נגיע, אתה נראה בחושך. ננסה לעבוד קצת על ברקודות, אולי נגיע איזה אחת מפלצתית. הגענו למזח. זאת נקודה עם אור, חייבים לבדוק אותה קצת שחשוך. צריך להיות פה מעניין. בחושך אני לא יכול לצלם, אבל נעדכן מיד כשיעלה האור מה יצא, אם יצא. איזה ברקודה תקפה על הפופר. וואו. הברקודות שם, אני אומר לך, האריות. אחת השתחררה לי ענקית, וזאת שיצאה היא, סבבה. הופה, הופה! כן. הביא אותי בתקיפה. נראה כמו חניתן. תראה איך הוא התקפל. גם בפה וגם בבטן תפוס. הוא גם הוא יכול לחתוך אבל בכל רגע. איזה דבר, איזה צינור. מה אני עושה איתו?
תראו מה הוא עושה על החוט. יאו. כן. צריך לקשור מחדש. כן. איך אני ארים אותו? שיבוא ייקח לבד, מה אני? הוא רוצה גם אני אבשל אותו? מה הוא צריך לדוג? שיבוא יעמוד לידי, ניתן יותר דגים. כן, שיביא את הפיתיון אחר. תראה. מה, עשה סלט להכל. וואי וואי. משהו נתפס על החי. תכף נדע מה זה. ג'וב פיש. זה מה שאני רואה לך. כן, ראיתי. תרים שנראה. תרים. הפתיחה, אה? ג'וב פיש. אנחנו יוצאים לשקיעה האחרונה בלדיג. השעה 2 בצהריים. יוצאים לדייג, בעצם מתחילים מעכשיו ועד לשקיעה. זאת תהיה בעצם השקיעה האחרונה שלנו בלדיג. מקווה שיהיה לנו כמו הימים האחרונים ואפילו יותר. אחלה אקשן, אחלה דגים. היום מרגישים שיש פחות רוח. זה רק ישפר לנו את התפיסות, נוכל לעבוד יותר טוב. היום דיברנו עם השף, הוא הבטיח לנו היום ארוחה מיוחדת. אז אנחנו ניקח כמה דגים ונביא לו אותם כדי שיכין לנו. תכף מגיעים. נסיעה בערך 10-15 דקות. תראו את החוף הזה יפה. הצבע של החול. בכל פינה יש את הברים הקטנים האלה שאפשר לשבת. הנה הנקודה שלנו. מאמץ אחרון ומגיעים. קבל איזה עקיפה. בטח, ראיתי. תראה את המים, איזה גבולים הם. ברור, אני רואה את הנקודה, אני אוטומטית נכנס להייפר צ'ארג'. הנה החניה שלי ריקה. יש לי דרך קיצור, בוא. כבר מתאים את השטח. וואו, איזה ים. איזה צלול, אה? זה הים של ה-GT היום. רק שלא יבוא עלינו.
איזה מים, יאללה. איפה, הציפורים הפסיקו? או שהם עבדו כל הלילה? נמוך? מה אתה עושה? עלה. הרגשתי כמו קוף עכשיו בטיפוס. רגע. אלו מקצוענים. זה הסיה, לא? מה זה? זה מה הגענו? למדת. תכבד שלא יראו אותך. תכופף. תכופף. אם היה פה צל... אם היה פה צל זה היה מושלם. לא, ענף באוויר, כאילו משהו תקף אותו ואז קיבלתי קצת. עוד הוא הולך לי לצלע. לידה? נכנס לצלע, איש. דופקת, ראית, בלי קלטות. עכשיו התחלתי את הבדיקה. זה מקום בעייתי, כל זה מערב. הניתנים האלה לא נרגעים. איפה שאני זורק הם באים עליי. וואי! משהו ענק, מיקי. ביי! שתי זריקות, שתי. יאללה, לקשור עוד פעם. הופה! משתחרר. הופה! וואו! משהו גדול. זה ליאו. אתה בלייב? כן, אבל וואו! אוי!
ג'ופפיש ענק. נו? תנסה למשוך טיפה את החוט עליך. איזה ג'ופפיש! איזה ג'ופפיש! ענקי. הופה! על הפופר! וואו! ג'יטי! ליאור נעול על הפופר! וואו, זה ג'יטי. דווקא מול הסלע הוא נעמד. הנה. מה זה? משהו מהבטן. זה ג'יטי, תפסת אותו מהבטן. תזכור לו את הקליפר על הזנב, אני לוקח. לא צריך, תפוס אותו עם החוט. כן? אתה חושב? כן, כן. בוא, תפוס טוב, בוא, תביא לי את השוטים. ליאור על הפופר, קח. רגע. תן לי את זה, תן לי את זה. בוא. שנייה. Welcome to Seychelles. איזה חתיכה. יאללה, מצליחים את השעה. וואו, הנה עוד אחד, ליאור. כן? תראה איזה נפלא, תראה גמור את השמאלה. וואו. הסתגר. השתחרר? אוי, גן חיות! הוא סחה אליי, חשבתי הוא השתחרר. או שזה ברקודה ענקית, כי אם הוא סחה אליי... הנה, קופצת פה, תראה. בוא נתחלף, בוא לפה. לא, זה דג. אחרי הדייג הבאנו את הדגים לשף. הספקנו להתקלח. ביקשנו ממנו שיעשה לנו מכל הדגים, מכל דג איזושהי מנה. יש פה ריח של דגים, נראה לי הכין את הדגים שלנו מכל השבוע לכל האורחים. וואלה, יש פה דגים. Thank you. So you can tell the chef we are in room 55. You know, we Yes, bring. I know father office, but for drinking, no? Bring a beer, Yeah, 2 beer, two beer. Two beer? big one. Large draft? Yeah. Yeah, okay. Thank you. Welcome.
מה אתה רוצה בינתיים להגיד, מיקי? סכם משהו? שבור, רגליים, ידיים, לא יודע איך נמשיך לדוג. נגמרו כל הג'יגים, הכל. סוסים שלא... אם הייתי מוציא את הדגים שנעלתי היום, הייתם רואים דברים ש... אתה מוציא ברקודה של 2 קילו, בא GT מלמטה, לוקח אותה ורץ איתה. דברים הזויים לגמרי, ריצות לתוך הסלעים, חגיגה של ממש. אי אפשר לתאר מה שקורה פה, זה משהו חריג. טוב חבר'ה, נחכה שיביאו את האוכל ונצלם לכם גם אותו. חבר'ה, אני לא מצליח להרים את הכוס. ביי. זה הג'ופקוש נראה. כולם מסתכלים עלינו, ליאו. הם אוכלים את הפורקי. מנה ראשונה יצאה הדרך. ניקח את הלימון, שים הכל. זה הג'ק, לפי הצבע. טוב, אז הגיעה מנה עיקרית. נו, מה אתה אומר? זה אומר הבונפיש, רגע נטעם אותו. מהבונפיש? ג'ופפיש, לא בונפיש. ג'ופפיש, very good. זה פה. זה נראה לי ברקודה. נצא עכשיו נראה. בשר, צורה של ברקודה. קצת סלט. וואלה יש. בוקר טוב. אנחנו יוצאים כרגע לזריחה האחרונה שלנו ברדיג. מקום מטורף, אני חייב להגיד, מכל הבחינות. אנחנו נהנים ממש. אנחנו כרגע בדרך לאותה נקודה שהיינו בה אתמול. נקווה לאקשן טוב על הבוקר. לא פתחנו שם זריחה עדיין בכלל. אני חושב שבזריחה שם יהיה אחלה אקשן. נעילה של GT מפלצתי. וואו, איזה פתיחה של בוקר. כן, לוקח. וואו. הוא רוצה לקחת שלו, אם הוא יבוא לך לפה חזק. לא, הוא לא, הוא כבר על הצד נראה לי.
נראה לי אני עובר לסלע הקדמי. איי! חימום לבוקר. כנראה, כן. לא ירד, כאילו, כנראה השחייה פגשה סלע בדרך. תראה עוד כמה אני מגלגל, תראה כמה הוא היה בחוץ. יציאת חוץ של איזה 200 מטר. כן? חוט בד. עוד פעם, הנה מיקי, הנה, מיקו עליי. ראיתי אותו יוצא מהמן. וואו! לקחתי לך את הדג, ליאו. אין, הם נכנסים לשונית, לא יעזור כלום. חבל על הגבוהים. לך הוא לקח קרוב, בגלל זה הוא קרא לך צ'יק צ'ק. כשלי הוא תקף אותו רחוק, אז היה לו איפה לשחות. כשהוא התקרב, נחטף. הופה! איפה הוא? הוא איתי עדיין. זה משהו אחר, ברקודה נראה לי. כן. איך היא אוהבת להוריד את הלב. גן חיות פה בזריחה. וואו! מה זה? בת בלם? כן. נו! סתם אני אקח לך. קח!
את הפיצוץ הזה? זה שהוא קרוב זה לא טוב. אם היית מסדר את הגוף, הוא הייתי מצלם אותך. הנה, לא לשם. יואו, איזה גודל, מיקי, בוא תרים אותו, בוא, צאתי אותו, בוא. בוא, בחוץ, בוא. לא. בוא, בחוץ, בוא. מהזנב, בוא כבר. מהזנב. איך אני אקח אותו? הנה הוא. וואו. נו. איך אני אקח? לא יותר, תרים אותו. תבין, הנה הוא תפוס טוב, קודם כל. יופי, תשאיר אותו. אני מנסה. זה לא טוב עכשיו. מה קרה? וואי, זה עם הזרם. יוצא. לא רואה תפוס. תן אליי. נו. לך אחורה. רגע, יעבור גל. חכה, אני ארד עם הזנב, חכה. איך תרים אותו? לא יודע. תחזיק את המקל, תחזיק. אתה מחזיק את המקל, אני יורד לפה. נו, כן. איך אני יורד? רק מהפופר להחזיק. אם אני אגיע לפופר... עוד גל אחד ליאור, תתקל אליי, יופי עם הגל הזה. מעולה. וואו. מקל עד 50, חוט שטפי, תראו איזה דג. תן את הפנים אליי, וואי, מה הצבע של השם. מקל עד 50 גרם, חוט שטפי, לידר של סינטיק, תראו איזה דבר. תראו איזה דג. תראו מה זה. כל הכבוד, ליאור. כן, אנחנו נעשה לו שחרור עכשיו מהסרטים. ביי חבר. שוחה. למה אתה לא עובד עם פופר? זה הכי מדליק אותם. אתה עם באונדר. טופ פה יותר הכוונה. לא נשאר פופר. היה 3, נשאר 2. וואו. נו. לא חניתן, זה היה GT. ראית את החניתן? כן, זה היה GT. עכשיו אני אנעל אותו. וואו! זה שגע. לא, זה חייתי. לא מתאים שיקח את הפאפקין.
הנה, הנה. עוד אחד. עוד אחד? כן. הנה הוא למעלה, מיקי, מיקי. וואו, וואו. לא, זהו, הוא לקח. וואו. מהפופר. כן, פשוט הליכה. ישר תגליץ' אותו ישר, לא באוויר. תוספת סיכון צריך! איזה חיה אתה! דג שני ב10 דקות. איזה דגים יא חביבי. דג שני ב10 דקות. וואי, יותר מ10. שמן, כבד. בטח. שחרר אותו? בטח. תודה רבה. זה לא להחליק. טוב. שחק כמו גדול. ככה. טוב, אז אנחנו סיימנו את היום שלנו בבוקר המשוגע הזה. וכבר לא יצא לנו לחזור בחופשה הזאת למקום הזה. המקום היפה הזה. מקום מטורף, שפע של דייג. אנחנו היום עוברים לאי נוסף, אי שאנחנו קצת מכירים יותר, שהיינו בו בפעם האחרונה. נקווה גם שם על אקשן, ונמשיך לצלם, לתעד, להעלות את הדברים היפים שנעבור פה. איזה אוויר! מרגיש אחרי מסע קומטה. מה זה? מה זה הזנב הזה שיוצא לך מהזה שם? מה לא? אדוני? אוכל המקומי. ארוחת בוקר? כן. 1 מ-10, לא תיתן להם. טוב, הגענו לאי השני. נקודה שאנחנו כבר מכירים, היינו פה כבר לפני 2 אמנם, אבל אנחנו מכירים ויודעים פחות או יותר מה הולך פה. מה שיש לי ביד זה מקל כדי לבדוק את השטח, שלא מחכה לנו פה איזה סטינגריי. בטח שיהיו, תעבור ראשון. פה צילמנו אותו. תניח. עם מה אנחנו מתחילים לעבוד? עם פנסילים או שעם... טוב, אנחנו צריכים לחשוב מה אנחנו מחפשים קודם כל. קווינפיש? טוניות בבוקר.
הופה. או, איזה חליטן. זה סלטות. זה לא חליטן. לא חליטן? לא, ברקודה. איזה קפיצות היא דופקת. מפלצתית. אני אביא אותה אליך? רגע, תן לי להוציא את ה... הופה. קפץ לאדמוי מהפה. סוף את ה... הופה. פצפון. הייתי תופר אותה, אחד. ג'וב פיש נראה לי. כן. תהיה אותו אליי, זה... לעשות אותו פלביסטו. ג'וב פיש יפה. בוקר בפרלין. פותח עם טופ ווטר. נתקלנו בקצת הצול, אז נראה לי היום לעבוד על המים זה הדבר הכי טוב שיהיה. אור ראשון. היו קצת ברקודות לפני שעלה האור. אבל פה הברקודות ממשיכות גם בצהריים ואחרי שעולה האור. הם תמיד פה. תוקפות הכל, ג'יגים, טופ ווטרים. לא מפונקות. הופה!
מה? הבונפיש כאילו? המקום הכי קשה בעולם להוציא בו דג. טונית. אתה. על פופר טונית, איזה חיה. אוי. וואו! לא יודע, אבל תקיפה יפה הייתה. לא, GT. כן. היילו. רגע. יאללה, תרביץ אותו. איזה יפה הוא. נו! הופה! זה משהו גדול, ראיתי אותו. רק שלא ייקח את הפופר, הפופר האחרון שלנו. וואו. כן, כבד. פאק, לא. לא, את הפופר האחרון. גדול. כן. אני ארד לתפוס אותו או מה? לא, הוא מהצד. איזה חיה. לא, חכה. תפוס על הקצה, כן?
ראיתי את זה קורה. עזוב אותו. לפחות תשאיר את הפופר. מה זה? מה זה? אני הולך לנוע לוויתן, תהיה מוכן. מה זה? כן, אני יודע. אני רואה. אמרתי לך! נעלתי אחד מהגב נראה לי. זה הבוריה האלה נראה לי. מה זה? משהו ענק. הגדול? כן. כן? יש מצב. כן, תראה איזה ניעורים. אבל הוא ננעל בגב, יהיה מה זה קשה להרים אותו. זה לא בראש תפוס לו, תפוס לו בבטן. כן. וואי! שיט! אין פופרים, אין. איך זיהיתי את הלהקה וזרקת, ראית ישר. נגמרו לי הפופרים, לא נשאר לי מה לעבוד. נסענו פה לאיזה חנות מקומית, מצאנו איזה פופר של עליבאבא, 40 השלדים. שמו לו קרסים מוזקות ויאללה לעבודה. הופה! כן. וואו, מה זה? עובד, כן. כן, עובד. צונית נראה לי, לא? כן, צונית. לא, טרוולי. זה ההוא שברח לי מקודם. יאללה, תרים אותו אתה.
הוצאתי אותו מתוך העצות. עם פופר מקומי. וואו וואו. איזה בג יפה. זה משהו גדול. לא יודע? כן. השתחרר. היה טונית? לא, היה שם שונית, הוא רק שם... הוא השתחרר, אבל ראית את תקיפה אכזרית? כן, זה גדול. וואו. תשמע, הפופר של עליבאבא ב-40 השודדים הזה, אני צריך כזה מלא. טוב חבר'ה, אנחנו בנקודה השנייה שלנו בפרלין. מיקי שבור. הלאה, הבוקר סיכום שתי תקיפות של טרבלים שלא ננעלו. שניים שתקפו, היה פייט, אחד יצא, אחד נפל בהרמה. טונית אחת שגם תקפה על פופר. היום עבדתי בעיקר טופ ווטר, היו הרבה אקשן על המים. אמרתי אני אנצל את זה, היה ממש כיף. אנחנו נסיים פה כרגע. טוב חברים, אז אפשר לסכם את הטיול הזה ממש כאן. היום אנחנו עולים לטיסה לכיוון הבית חזרה. היה שבוע וואו, ממש מהסרטים. המון סוגי דגים, מלא בריחות, קריאות, טירוף, פשוט טירוף. מי שיש לו שאלות מוזמן לכתוב לי בתגובות, תרגישו חופשי. ושיהיה לנו אחלה יום. תודה לכולם.